טוב, שלום לכולם. דבר ראשון, קוראים לי מאיר, כמו ששמעתם. אני אחלק לכם דף של מקורות, שאנחנו בדף הזה נלמד היום המושגים חדשים, בעזרת השם. אנחנו בקורס הזה בעזרת השם נלמד על מושגי יסוד בתורת הקבלה. כמובן, תורת הקבלה היא כמובן רחבה מאוד ואפשר ללמוד ולהעמיק בזה ימים שלמים ושנים רבות. יש כאלה שכל החיים מקדישים להתעסקות בתורת הקבלה. אנחנו כמובן במסגרת הקורס לא נוכל ללמוד ולהקיף את כל הנושאים, אבל בהחלט כן נבחר מספר נושאים מרכזיים וחשובים מאוד שנוכל טיפה לתת לנו קצת ככה מושגים בסיסיים בעקרונות של תורת הקבלה והחסידות. בכלל זה מאוד מעניין שאנחנו הרי נמצאים ימים ספורים לפני ל"ג בעומר, ובהחלט זה ככה יצא בהשגחה פרטית שזה זמן מתאים ללמוד קצת ולהעמיק בתורת הקבלה, כיוון של"ג בעומר בין שאר הדברים שביום הזה זה יום הפטירה של רבי שמעון בר יוחאי, כותב ספר הזוהר, שהוא בעצם הראשון שהתחיל להפיץ וללמד את תורת הקבלה. רבי שמעון בר יוחאי בספר הזוהר שהוא כתב ולימד. בכלל, רק אולי נקדים שתורת הקבלה היא לא תורה אחרת מהתורה באופן כללי. זה שתי חלקים של אותה מערכת. זה כמו שהאדם יש לו גוף ונפש. הגוף והנפש זה יחידה אחת שמרכיבים אותו כאדם. ככה תורת הקבלה זה בעצם הנשמה, הפנימיות של התורה. אותה תורה שקיבלנו בהר סיני, אז יחד עם החלקים היותר מפורסמים של התורה, כמו הגמרא, התלמוד, המשנה, ההלכה, גם ניתנו הסודות של התורה ומערכת הספירות האלוקיות, כמו שאנחנו נלמד גם כן בהמשך. אבל מה ההבדל? ההבדל הוא שהחלק הגלוי של התורה הוא חלק שניתן לכולם בצורה שווה. כל אחד יכול לבוא, לפתוח את הספרים וללמוד. לעומת זאת, החלק של הפנימיות של התורה, הסודות של התורה, במשך שנים רבות זה עבר ליחידי סגולה דור אחרי דור. זאת אומרת, רק בודדים בכל דור יכלו להתעסק וללמוד את הסודות האלו של התורה, את המערכת הפנימית הזאת של העולמות ושל הבריאה. ובמשך השנים זה עבר תהליך של התפתחות וגילוי עד שזה הגיע למקום שזה נמצא בעצם היום. אז כמו שהזכרנו, הראשון שהתחיל לגלות את תורת הסוד ותורת הקבלה זה היה רבי שמעון בר יוחאי בספר הזוהר. אחר כך הוא כתב שמצווה לגלות זאת החוכמה. ככה כתב רבי שמעון בר יוחאי. מצווה לגלות זאת החוכמה. חוכמת הקבלה, מצווה לגלות. זה היה סוג של מהפך רעיוני. כי עד אז ידעו שבדיוק הפוך, מצווה להסתיר את זאת החוכמה. אסור ללמוד את תורת הקבלה. רק בודדים מיחידי סגולה ואנשים מורמים מעם, שהם נמצאים בדרגה רוחנית מאוד מאוד גבוהה, רק הם יכולים ללמוד את זה. הוא אמר לא, יש מצווה לגלות את זאת החוכמה. כמובן, הוא הציג תנאים מסוימים, מי זה שיכול ללמוד, מתי, אם יעשה כל מיני דברים קודם, אבל במידה והוא יעמוד באותם סף של תנאים, מצווה לגלות את זאת החוכמה. אחר כך, בתקופה מאוחרת יותר, אם נדלג, רשב"י, רבי שמעון בר יוחאי, הוא היה לפני בערך 2000 שנה. אם נדלג ללפני 500 שנה, שוב הייתה התפתחות מאוד רצינית של תורת הקבלה, על ידי המקובלים, כמו הרמ"ק, ככה הוא נקרא, הפרדס רימונים, הארי הקדוש שקבור בצפת, בכלל בצפת היא נקרא עיר הקבלה.
והם עשו עוד פעם עוד סוג של... והם עשו איזה עוד סוג של התפתחות בפרסום, בהפצה של תורת הסוד ותורת הקבלה. אחר כך, בשלב יותר מאוחר, בתנועת החסידות שהתחילה, שלפני בערך 300 שנה, שוב היה תהליך נוסף של הפצת תורת הסוד, והחידוש בזמן הזה של גילוי תורת החסידות, שלקחו את אותם מושגים מופשטים של הקבלה, והורידו את זה גם כן לשכל אנושי. שגם השכל האנושי שלנו כבני אדם נוכל להבין את אותם מושגים. ויש כל מיני סיבות שאפשר להעמיק בהם, אולי בהזדמנות אחרת, למה באמת לקח כל כך הרבה זמן עד שהתורה הזאת התגלתה, ולמה זה היה בתהליך הדרגתי, למה לא בבת אחת, זה ניתן לכולם בצורה שווה. זה תלוי כמובן בקשירות של הדורות, זה תלוי במצב של העולם. באופן כללי, ככל שהעולם הוא במצב יותר נמוך, יותר שפל, מה שנקרא בלשון של חכמים ירידת הדורות, שהדורות הם יורדים מבחינת הרמה הרוחנית, צריך תרופות יותר חזקות. יכול להיות שפעם לא היה צריך את העוצמות האלו של הקבלה, כי יכול להסתדר בלעדיהם. אדם יכול בפשיטות שלו לעשות את מה שצריך בלי הרעיונות האלה. דווקא בדורות היותר מאוחרים, שהדורות והאנשים נחלשו מבחינה פנימית, נתנו להם כביכול עוצמות יותר גדולות, כמו שמבחינה רפואית, אז אנחנו רואים שככל שעובר הזמן, מתגלים יותר תרופות, יותר פתרונות, ומצד שני גם יש יותר מחלות. זה הולך ביחד. כי תמיד לפי הבעיה נותנים גם כן את הפתרון. אז גם מבחינה רוחנית, עד שהיום אנחנו יכולים לראות בצורה הכי פשוטה שהדבר הזה הוא נפוץ בכל העולם. והיום בעידן האינטרנט אפשר בלחיצת כפתור אחת ללמוד את הדברים ולהעמיק בהם. כמובן שכמו בכל נושא ובכל דבר צריך להשתדל ללמוד את הדברים בצורה הנכונה ומהמקורות המקוריים של הדבר, אבל בהחלט הדבר הזה הוא כיום לא נחלתם של יחידי סגולה, אלא כל אחד ואחד יכול, ולא רק יכול, אלא צריך, זה יתרום לו, זה ייתן לו, שהוא ילמד את אותם מושגים של תורת הקבלה. אז כמו שאמרנו, אנחנו ננסה ללמוד היום ובשיעורים הבאים את המושגים הבסיסיים יותר של תורת הקבלה, ולהבין בעיקר איך אותם מושגים הם נותנים איזשהו מענה גם כן למקום הנפשי שלנו. זאת אומרת, איך אנחנו יכולים לראות את אותם מושגים מופשטים גם כן בעבודה היומיומית, במקום של הנפש של כל אחד ואחת מאיתנו. נתחיל עם מושג, הדף, יש כאן דפים, אין לו. הדף הזה הוא בעצם דף מקורות. רוב הדברים פה זה ציטוטים או סיכומים של מספרי הקבלה והחסידות. ואנחנו, תוך כדי השיעור, אנחנו כל פעם נקרא חלק מהמקורות וננסה להסביר את הדברים במילים פשוטות שגם אנחנו נוכל להבין. הצמצום הראשון. הצמצום הראשון זה בעצם התיאור היסודי הראשון שמובא בעץ חיים, כמו שרואים פה בסוף הקטע, על פי העץ חיים. עץ חיים, רק נגיד, זה נכתב על ידי רבי חיים ויטל, זה היה שמו, שהוא היה תלמידו של הארי, והוא כתב את תורתו, והוא תיאר תיאור מאוד מעניין איך בכלל העולם נברא. מה הוא אומר ככה? נקרא מבפנים. דע, כי תחילת הכל היה כל המציאות אור פשוט, ונקרא אור אין סוף ברוך הוא. ולא היה שום חלל ושום אוויר פנוי, אלא הכל היה אור אין סופי. וכשעלה ברצונו להציל הנאצלים ולברוא הנבראים, סילק, פירוש העלים, את אורו הגדול על הצד, ונשאר חלל בינתיים. ואחר כך המשיך קו דק מצומצם, ואיתו הוא ברא את העולמות. מה בעצם התיאור שמתאר לנו פה הארי? תיאור מאוד מעניין, הוא אומר ככה. כשאנחנו קוראים בתורה את בריאת העולם, אנחנו קוראים איך השם ברא את העולם ב10 מאמרות, כמו שמתואר בספר בראשית, ואומר אלוקים יהי אור ויהי אור ויהי רקיע. אבל אומר הארי, היה איזשהו תהליך רוחני
שקדם לבריאת העולם. בהתחלה, כך הוא אומר, היה אור אינסופי ממלא את כל המציאות. זאת אומרת, אור, הכוונה לשפע, לגילוי, גילוי אינסופי שהיה בכל המקומות כולם, בכל המציאות כולה. וממילא לא היה מקום לנבראים, לא היה מקום לעולמות. וכשעלה ברצונו של האלוקים לברוא את העולם, אומר הארי, הוא סילק את האור הגדול על הצד. מה הוא סילק? העלים את אותו אור אינסופי. כל עוד האור האינסופי מהיר, לא יכולים להיברות נבראים גשמיים או אפילו נבראים רוחניים בעולמות. היה צריך להיות סילוק, העלם של אותו אור אינסוף. ואז מה נוצר? הוא מביא פה חלל, מקום פנוי. ואז הוא גילה והמשיך אור מועט, אור מצומצם, שהוא קורא לזה פה במושגים שקראנו עכשיו, קו דק מצומצם, ואיתו עם האור המצומצם הוא ברא בעצם את העולם. אם ננסה לתת לזה המחשה פשוטה שלנו יותר קל להבין. יושב מורה מול תלמידים, ולמורה יש כל מיני הברקות במוח שלו, כל מיני רעיונות בשכל עמוקים, ניצב מולו תלמיד, והוא רוצה להעביר לתלמיד את הרעיונות. אבל הוא יודע שאם הוא יתחיל להגיד לתלמיד את מה שהוא יודע, התלמיד לא יבין כלום. למה? כי הרעיונות בתוכו הם עמוקים מדי, הם גבוהים מדי, והתלמיד הוא ברמה שכלית נמוכה מדי, אז אם הוא ייתן לו את הדברים כמו שהוא מבין אותם, יעביר את זה לתלמיד, הוא לא יבין. מה צריך לעשות המורה בשלב הזה? הוא אומר, אוקיי, אני שם הצידה את כל מה שאני יודע, אני מסתכל על התלמיד ואני אומר, מה הוא יכול לקלוט? אני בוחר לו איזשהו רעיון, שהוא רעיון מצומצם, שכלי, שמתאים לפי רמתו, וברעיון הזה אני מעביר לו את הרעיון הזה. אני נותן לו את אותו רעיון שמתאים לפי הרמה שלו. ככה בעצם עשה אלוקים. בהתחלה היה אור אינסופי בכל המציאות כולה. כשיש אור אינסופי, לא יכול להיברות עולם. אנחנו הרי רואים את השמש, לדוגמה. השמש זה אור פיזי, זה לא אור רוחני, זה אור פיזי. אבל כולנו יודעים שאי אפשר להסתכל על השמש. ואם השמש תאיר בעוצמה חזקה מדי, כולנו נשרף. זאת אומרת, יש איזשהו גבול ליכולת הקבלה שלנו של האור. ככה מבחינה רוחנית. האור האינסופי שהאיר לפני הבריאה לא היה יכול להישאר כל עוד העולם הזה, לא יכול להישאר כל עוד היו רצים לברוא את העולמות. העולמות ואותו אור הם סותרים אחד את השני. לכן התהליך הראשון שמתאר הארי בכל תהליך העולמות זה סילוק והעלם של אותו אור אינסופי. סילוק והעלם שיוצר את החלל והמקום הפנוי, ורק אז יכולים בעצם להיברות העולמות. נלך לשלב הבא. אוקיי. אז הבנו שבשביל לברוא את העולמות, אלוקים צריך להעלים את האור האינסופי. ולגלות רק אור מצומצם, קו דק. גם כשהוא בורא את העולמות, הוא לא מגיע ישר לעולם הגשמי שלנו. אנחנו נמצאים פה בעולם גשמי, זה העולם התחתון והנמוך ביותר. אבל באמת יש סדרה של עולמות רוחניים שקודמים לעולם שלנו בעצם. אנחנו נמצאים פה בעצם בסוף, בתחתית של העולמות שהקדוש ברוך הוא, שהאלוקים ברא. אבל באמת יש סדרה של עולמות שקודמים לעולם שלנו. יש עולם עליון, מתחתיו עולם נמוך יותר, עולם עוד יותר נמוך, עד העולם שלנו. עכשיו רק שנבין, כשמדברים על עולם עליון ועולם תחתון, אין הכוונה, או עליון ותחתון, בשטח, במקום פיזי, נכון? כאילו עולמות רוחניים. אז מה זה עליון ותחתון? עליון ותחתון, הכוונה ברמת המודעות. ככל שיש מודעות אלוקית גדולה יותר, העולם נקרא עולם עליון יותר. ככל שהמודעות נמוכה יותר, תכף ננסה לראות יותר בפרטיות את ההבדלים בין העולמות, אז העולם הוא בעצם נמוך יותר. אם ניתן לזה דוגמה, זה כמו שנגיד, כן, בבקשה.
אם אנחנו אומרים שכיתה ב' היא מעל כיתה א', וכיתה ג' היא מעל כיתה ב', אז מה זה אומר? שכיתה ב' היא בקומה השנייה וכיתה א' היא בקומה הראשונה? זה יכול להיות באותה קומה, כל הכיתות, בא' וב' וג'. הכוונה שהרמה השכלית של כיתה ב' היא, מלמדים שם חומר גבוה יותר, חומר נעלה יותר. יכול להיות באותו גובה, בדיוק, זה לא משנה. מבחינת הרמה השכלית, כשאנחנו אומרים שיש עולם עליון ועולם תחתון, לא הכוונה שהעולם העליון נמצא ב3 קילומטר למעלה, ויש עוד עולם בעוד 20 קילומטר ועוד זה לא הולך ככה. הכל נמצא פה. כמה עולמות אמרת שיש? מיד נדבר על זה. הכל נמצא פה. אבל למרות שהכל נמצא פה, יש הבדלי רמות, הבדלי תודעה בין העולמות. עכשיו שאלו פה באמת כמה עולמות יש. אז האמת שיש כל מיני מערכות של עולמות. אנחנו נתמקד כיום במערכת מרכזית של 4 עולמות רוחניים. יש יותר מ4, ונתמקד ב4 עולמות רוחניים. שאת המערכת הזאת, כמו שאנחנו מיד נראה, אנחנו נוכל למצוא גם כן בתוכנו. זאת אומרת, בתוך כל אחד מאיתנו ניתן למצוא את כל 4 הרבדים של 4 העולמות הרוחניים שאלוקים ברא, מהעולם העליון ביותר עד העולם התחתון ביותר. נגיד את השמות שלהם דבר ראשון, אפשר לראות את זה בפנים. העולם העליון ביותר, זה מהסוף, זה עולם האצילות. מתחתיו זה עולם הבריאה. מתחתיו זה עולם היצירה. והעולם הנמוך ביותר, זה העולם שלנו, הוא נקרא עולם העשייה. ננסה להבין בהגדרות פשוטות, כפי שהמוח האנושי שלנו מסוגל להבין, מהם ההבדלים בין העולמות. נתחיל מלמטה למעלה, אני יותר קל. מהמקום שקשור אלינו יותר, ואז נטפס ונעלה למעלה. העולם שלנו הוא נקרא עולם העשייה. למה הוא נקרא עולם העשייה? עולם המעשה, אני קורא מבפנים, בו עיקר המשמעות היא למעשים של האדם. זאת אומרת, בעולם שלנו זה לא כל כך רלוונטי, זה לא כל כך משנה, כל כך, ודאי שבכל עולם יש את הכל. אבל באיזשהו מקום בעולם שלנו זה לא כל כך משנה מה חשבת, מה רצית, מה הבנת, מה הרגשת. השאלה מה עשית. עשית או לא עשית? אני היום בבוקר מאוד מאוד רציתי לאכול ארוחת בוקר, אבל לא הספקתי. נשארתי רעב, אבל רציתי. זה לא משנה מה שרצית. אכלת או לא אכלת? ואם אדם אחד לא רצה, אבל ככה הוא חטף לעצמו בין לבין ואכל, אז הוא יהיה שבע. רציתי לעבור בבנק ולהוציא כסף. אם לא עברתי והוצאתי, הכסף לא יצאתי בכיס. אבל רציתי וחשבתי ותכננתי. בעולם שלנו, התכנון, המחשבה, הרצון, הוא פחות רלוונטי, הוא כוח מניע למעשה. אבל העיקר פה בעולם שלנו זה המעשה. לכן גם המצוות בעולם שלנו זה מצוות שמחולקות למצוות עשה, מצוות לא תעשה. זאת אומרת, תעשה או לא תעשה. כאילו, הדבר הכי רלוונטי בעולם שלנו זה המעשה, זה העשייה. בדרך כלל לא עוצרים בן אדם על זה שהוא חשב, כן? על זה שהוא רצה. בעיקר מה שבודקים את הבן אדם זה המעשים שלו. כי באמת העולם שלנו, העיקר שלו זה עולם המעשה. וגם אם עוצרים בן אדם שרצה חלילה לעשות איזשהו נגיד פיגוע, זה בגלל שאנחנו מפחדים שהרצון שלו והמחשבה שלו תביא אותו למעשה. זאת אומרת, אם הייתי יודע באופן ברור שלעולם זה לא יגיע למעשה, אז לא היה אכפת לי. כי בעולם שלנו הרצון והמחשבה זה פחות רלוונטי. מה שחשוב זה עיקר המעשה, וכמובן גם החיובי, שכל מעשה טוב שהאדם עושה בעולם הזה, הוא מאוד מאוד משפיע. הרבה יותר מהרצון, מהרגש, מהכוונה הטובה. הדברים האלו חשובים מאוד. אבל העיקר, הרובד הרלוונטי בעולם שלנו, המשפיע בעולם שלנו, זה רובד המעשה. אם נעלה לעולם היצירה. עולם היצירה, דבר ראשון, מי נמצא בעולם היצירה? עולם היצירה זה כבר עולם רוחני, שמעבר לעולם שלנו. מי נמצא בעולם היצירה? מי קיים שם? בעולם היצירה נמצאים נשמות ללא גופים ומלאכים. זה עולם של נשמות ומלאכים. מה המימד המודגש בעולם היצירה?
מה החוויה? אמרנו שבעולם שלנו העיקר זה המעשה. מה קורה בעולם היצירה? מה שמה העיקר? בעולם היצירה, בואו נקרא את זה בפנים, בעולם היצירה מאיר שם מידותיו של האין סוף, שאין אהבתו ופחדו ואירתו. עולם היצירה במילים פשוטות זה עולם של רגשות. בעולם היצירה העיקר שם זה הרגש. או רגש של אהבה, שזה רגש של רצון להתקרב, או רגש של יראה, שזה אני נסוג אחורה, אני הולך אחורה. על אהבה או היראה, או רגשות אחרים גם כן, הם הדבר הרלוונטי ומשמעותי ביותר בעולם היצירה. וזאת היא עבודת המלאכים תמיד, יומם ולילה, לעמוד ביראה ופחד ובאהבה עצומה. והיינו, כל מחנה גבריאל שמהשמאל היא היראה, ועבודת מחנה מיכאל היא האהבה. הוא מתאר פה בקטע שקראנו עכשיו שיש סוגים שונים של מלאכים. יש מחנה, כן, מחנה של גבריאל, מחנה של מיכאל, כל מיני שמות של מלאכים, שמחנה אחד החוויה שלו היא בעיקר חוויה של אהבה עצומה, והמחנה האחר החוויה שם היא חוויה של יראה, של פחד, אבל המחנה המשותף של העולמות האלה זה הרגש. שמלאך בעולם היצירה פוגש את החבר שלו, הוא לא שואל אותו מה עשית היום, הוא שואל אותו מה הרגשת היום. בעולם שלנו אנחנו לא שואלים מה הרגשת היום, בדרך כלל, כן? מה עשית, לאן אתה הולך, מה קורה. בעולם שלנו יש לה רגש. ודאי שיש רגש, נכון, כי זה באמת נקודה חשובה להדגיש אותה, שיש התקללות. זאת אומרת, בכל עולם יש את הכל. אבל השאלה, שוב, מה הנקודה המרכזית ביותר? מה הנקודה החשובה ביותר? אם לדוגמה הלכתי ברחוב וראיתי בן אדם מסכן, והתעוררתי ברגש של רחמים עליו, ברצון לעזור לו, אבל תכלס לא עזרתי לו, אז מבחינתו, אותו רגש לא רלוונטי, כי זה לא עזר לו. כן? אולי אם אני אבוא ויעודד אותו, אולי כן יהיה, אבל זה שוב סוג של מעשה. בעולם היצירה, כביכול, ננסה לתאר מה קורה בעולם היצירה, שם זה בכלל לא משנה מה אתה עושה. העיקר שם זה מה אתה מרגיש. המלאכים, אותו דבר הנשמות, שנמצאים בעולם היצירה, החוויה המרכזית שם היא חוויית הרגש. מה קורה בעולם הבריאה? העולם עוד יותר עליון. כן. אמרת יראה ופחד? כן? מול האהבה. מול האהבה. נכון. מה זה, אחד זה רק יראה ופחד? או שקבוצה אחת שזה רק? כן. שהם רק חשים את היראה ופחד? כן. וקבוצה שנייה שרק האהבה, נכון. זה מחנה גבריאל ומחנה מיכאל, ככה הוא והרגש מגדיר. בעצם מחבר ביניהם. גם אהבה וגם פחד זה רגשות. המחנה המשותף שזה רגש. זה שני מחנות, אתה אומר. שתי מחנות, אבל זה רגש של אהבה, זה רגש של יראה. מי שיש לו רגש של יראה, אין לו את הרגש של אהבה? נכון, בדרך כלל. אצלנו כבני אדם זה יכול להיות שתיהם. אבל שם בעולם היצירה, בעולם של המלאכים, אז כל רגש הוא רגש מאוד, מאוד עוצמתי, מאוד מאוד חזק. אז יש כאלו שהם אהבה, יש כאלו שהם יראה בעצם. אבל המחנה, שוב, המחנה המשותף שזה רגשות. רגש של אהבה או רגש של יראה. מה המהות של הרגש כזה בדמויות שאין להם גוף? זאת אומרת, זה לא עצב כמו של בן אדם, אז זה בדיוק. תראה. איזה מושג זה עצב שאתה לא שומע אותו? כל המושג של רגש זה משהו נפשי יותר, נכון? זאת אומרת, אדם מרגיש רגש של אהבה או רגש של פחד או יראה, זה לא, זה אומנם משפיע גם כן על הגוף, הוא יכול לרעוד וכדומה, אבל בעיקר זה רגש נפשי. אז בעולם היצירה, ששם יש נשמות ללא גוף, או מלאכים, שזה גם סוג של נברא רוחני, אז יכול להיות שהרגשות שם הם נמצאים שם, הרגשות קיימים. האהבה שם והיראה שם זה מול המהות האלוקית. זאת אומרת, המלאכים שם של האהבה, יש להם כל הזמן תשוקה עצומה ורצון עצום, כאילו להידבק ולהיכלל באין סוף, כמו שראינו קודם, באותו אור אינסופי שנמצא מעליהם. ויש מלאכים אחרים שבדיוק הפוך, הם מרגישים את העוצמה של האור אינסוף, ויש להם תחושה של יראה, של פחד, מול אותו אור אינסופי. זה שתי יחסים מול דבר, וכמו שנגיד,
שיש איזה בן אדם שהוא מאוד גדול, כן, מבחינת נגיד המעשיו וכדומה, חוכמתו, אז יש אדם שמרגיש רצון ותשוקה להיות קרוב לידו, ויש אדם אחר שבדיוק הפוך. אומר, אני לא ראוי להיות לידו, אני כאילו מרגיש איזושהי רתיעה, איזשהו מרחק ביני לבינו. אז כאילו זה שתי סוגי רגשות מול אותה מהות של האור האינסופי. או רגש של קרבה, או רגש של פחד ויראה, ריחוק. באיזה תקופה זה מתוחם בתקופה? לא. כמו שהחיים שלנו מתוחמים באיזושהי תקופה, נכון? החיים בעשייה או לא בעשייה. בוא נמשיך, נעשה שאלות בסוף שהן יותר לא למשהו ספציפי שאמרת. באופן כללי בעולם היצירה אין זמן כמו בעולם שלנו. כל המושג של זמן זה נושא מאוד מעניין שאפשר לדון עליו באריכות. האם זמן שייך בעולמות הרוחניים או לא שייך בעולמות הרוחניים. הזמן שם הוא זמן באופן אחר, אבל זה נושא בפני עצמו. עולם הבריאה, שהוא העולם העוד יותר עליון, מאיר שם חוכמתו ובינתו ודעתו של האין סוף, שאין מקור המידות ושורש להם. ולכן הוא מדור נשמות הצדיקים, עובדי השם, בדחילו ורחימו, דחילו ורחימו פירושו אהבה ויראה, הנמשכות מן הבינה והדעת של גדולת אינסוף. עולם הבריאה זה עולם של שכל, עולם של הבנה. מה מבינים שם? מבינים שם את הגדולה האינסופית, את האור האינסופי, משיגים את גדולתו, מבינים את גדולתו. בשונה, גם בעולם הבריאה יש מלאכים, ובעיקר נשמות. רוב המלאכים בעולם היצירה. יש קצת מלאכים גם כן בעולם הבריאה, המלאכים הגדולים יותר, ובעיקר הנשמות הצדיקים, כמו שהוא מביא פה. ובעולם הבריאה עיקר החוויה שם זה הבנה מאוד מאוד מעמיקה. הבנה מאוד מאוד מעמיקה בגדולה של האינסוף. ועולם האצילות, נסיים את המבנה של העולמות, עולם האצילות זה למעלה מהשכל וההשגה וההבנה לשכל נברא. אלו שבטלים אליו במציאות ונכללים באורו יתברך. המילה אצילות זה מלשון אצלו, כמו אצלו וסמוך, או מלשון ההצלה וההפרשה. עולם האצילות אפשר להגיד זה העולם הכי קרוב לבורא. בעולם האצילות, בעולם היצירה אני אוהב את השם. בעולם הבריאה אני מבין את השם כביכול, אני מבין את גדולתו. מה קורה בעולם האצילות? אני נכלל שם לגמרי. אני בטל וכאילו מתמזג לגמרי עם החוויה האלוקית. עולם האצילות זה עולם של התמזגות מוחלטת, התמסרות מעבר לשכל, מעבר להבנה. אם אתם לזה דוגמה בעולם שלנו, זה כמו לדוגמה שהורים וילדים, זה לא רק אנחנו שכלי, זה איזשהו קשר שהוא מעבר לשכל. האמא דואגת לבנים שלה, לילדים שלה, לפעמים נוצא דברים לא הגיוניים בשבילהם. אז כך עולם האצילות זה איזושהי חוויה כזאת של התמזגות מוחלטת, התבטלות מוחלטת עם האינסוף. אז נסכם את ארבעת העולמות. עולם האצילות זה העולם העליון ביותר. זה עולם שבו אין חוויה עצמית. אני מבין, אני מרגיש, אני עושה. בעולם האצילות אין את זה. בעולם האצילות, אני והאור אינסוף מתאחדים. אני מתמזג לגמרי עם האור אינסוף. אני בטל לגמרי ונכלל שם. בעולם הבריאה אני כבר קיים, כמשהו נפרד. ומה היחס שלי? יחס של הבנה, שכל. בעולם היצירה זה יותר למטה, אני רק מרגיש, אני רק חווה, אני לא מבין כל כך, אני רק חווה. אז כמו שאמרנו ששתי מלאכים, נניח, מעולם הבריאה ועולם היצירה ייפגשו, הם לא יוכלו לתקשר ביניהם. הוא ישאל אותו, איך המרגש? והוא יגיד לו, מה אתה מבין? כן? מה השכלת היום? איזה רעיון? זה שתי עולמות אחרים. והעולם שלנו, הוא נקרא עולם העשייה. גם בו כמובן יש רגש, וגם בו יש שכל, וגם בו יש לפעמים איזושהי התמסרות מעבר לשכל. נכון? כי יש נשמה שהיא בעצם, מיד נראה, עברה את כל העולמות. אבל העיקר בעולם שלנו, או המימד הבולט ביותר בעולם שלנו, זה מימד המעשה. רובד המעשה. הנשמה שלנו, כל אחד מאיתנו יש נשמה. הנשמה שלנו היא עברה
את כל תהליך העולמות. היא בעצם השורש הקדמון שלה, הראשוני שלה, הוא בעולם האצילות. בעולם של ההתמזגות מוחלטת עם האין סוף. ומשם היא ירדה לעולם הבריאה. משם היא ירדה לעולם היצירה. ומשם היא ירדה לעולם העשייה. אבל, אם נשים לב משהו מאוד מעניין, למרות שכל הנשמות עברו את התהליך של הירידה, אצילות, בריאה, יצירה, עשייה, הם עברו את זה באופן שונה. זאת אומרת, אנחנו רואים היום, רואים במוחש, שיש בן אדם שיותר נמשך לרגש. נגיד, יותר אוהב מוזיקה, או אומנות, דברים שיותר קשורים לרגש. יש בן אדם שיותר שכלי, כל דבר הוא בוחן במשקפיים של הבנה, של שכל. אז האדם הזה שיותר רגשי, לאיזה עולם הוא יותר שייך? לעולם היצירה. האדם שיותר שכלי, כל דבר בודק במשקפיים של שכל, של הבנה, לאיזה עולם הוא יותר שייך? עולם הבריאה. ויש אנשים שהם אנשי ביצוע, אנשי מעשה. הם ייקחו איזה פרויקט ויעשו אותו כמו שצריך. יש אנשים שהם אנשי רגש מאוד מאוד גדולים, אבל תכלס, לשלוף את הכלים בבית הם לא יצליחו. כן? לעשות איזושהי פעולה טכנית, מעשית, לקדם איזשהו דבר, הם לא ידעו. למה? כאילו שייכים יותר לעולם היצירה. עכשיו שוב, כל נשמה יש בה את הכל. כי כל נשמה עברה את התהליך של כל העולמות. למרות שעברה את התהליך כל העולמות, כל אחד כאילו קיבלה מכל עולם משהו אחר. יש קטע בתפילה, שאנחנו אומרים אותו בבוקר, שבעצם מתאר את המעבר הזה של הנשמה בין העולמות. נקרא את זה, מסע הנשמה. נשמה שנתת בי, טהורה היא. טהורה היא זה בעצם איך שהנשמה נמצאת במקום הכי טהור, הכי שלם, זה עולם האצילות. אתה בראתה. איזה עולם זה? עולם הבריאה. אתה יצרת. זה כבר ירדה לעולם היצירה. ואתה נפחת בי, זה כבר הירידה לעולם העשייה. ואתה משמרה בקרבי, ואתה עתיד לתלה ממני ולהחזירה לי לעתיד לבוא. זאת אומרת, אנחנו בעצם רואים פה בתיאור שהנשמות של כולנו הן נמצאות פה בעולם המעשה. אבל הם לא התחילו בעולם המעשה. יש להם שורש עליון בעולם האצילות, משם הם עברו לעולם הבריאה, משם לעולם היצירה, ועד עולם העשייה. עכשיו נשאל שאלה מאוד פשוטה. מה הסיבה זאת אומרת, אם כל הנשמות יש להם אותו שורש, עולם האצילות, והם הגיעו בסופו של דבר לאותו עולם, לעולם העשייה, מה הסיבה שאנחנו רואים הבדלים לפעמים משמעותיים מאוד בין הנשמות בקשר לעולמות? שזה יותר שייך לרגש, זה יותר שייך לשכל. אבל כל הנשמות היו בעולם היצירה, האצילות, וכולם הגיעו לעולם העשייה. אז איך זה פתאום יותר שייך ליצירה, זה יותר שייך לבריאה, זה יותר שייך לעשייה? יש לכם רעיון? באיזה עולם הם שרו יותר? יפה מאוד. שיהיה ארוכה יותר יפה. זאת אומרת, וזה שאלתי כמה תקופה כל אחד. זאת אומרת, כל הנשמות עברו את אותו תהליך, אבל כל נשמה התעכבה, עברה חוויה אחרת במעבר של העולמות. יש לנו איזו דוגמה, זה כמו שתי אנשים שיצאו לטיול, ושתיהם עשו את אותו מסלול. נגיד, אז טיול במזרח, הודו, תאילנד, ככה וככה, עשו איזשהו מסלול של כמה מקומות, אבל אחד עשה את המסלול בשבועיים, והשני עשה בשנתיים. כולנו מבינים שלמרות שהם עברו באותם מקומות, ההשפעה של אותם מקומות על כל אחד היא השפעה אחרת. זה שרק עבר באותם מקומות, בכל מקום היה איזה יום, יומיים והמשיך הלאה, בסדר, אז הוא עבר, ראה את המקומות. אבל אותו אחד שהתעכב באותו מקום, למד את השפה קצת, התערה עם האנשים שמה, עם מנהגי המקום, אז כמובן שהחוויה הרבה יותר השפיעה עליו. עכשיו, זה לא מוכרח שההתעכבות היא בכל מקום אותו דבר. אז נניח תיאור כזה, יוצאת נשמה למסע הרוחני שלה, היא מתחילה בעולם האצילות, ועוברת לעולם הבריאה. אז יכול להיות נשמה
שהיא כאילו מתאהבת בעולם הבריאה. וואי, איזה עולם מופלא. כל דבר מבינים. יש פה רמות של שכל, רמות של הבנה עמוקות מאוד, וכאילו היא שואה בעולם הזה ומתעכבת באותו עולם באופן רחב ומשמעותי מאוד. אחר כך היא יורדת לעולם היצירה, שלום שלום, יורדת לעולם העשייה, וזהו, נמצאת בעולם שלנו. אבל אנחנו נראה בנשמה כזאת שייכות עמוקה הרבה יותר לכל דבר שקשור לשכל ולהבנה. יכול להיות נשמה אחרת, שהיא בעצם התאהבה בעולם היצירה, בעולם הרגשי. וזה מה שפעל עליה בעיקר. ואז כשהיא תרד לעולם שלנו, אנחנו נכיר בה ונשים לב שהיא שייכת בעיקר לרובד הרגשי, לרובד של עולם היצירה. יש נשמות מיוחדות שהן, כל העולמות לא השפיעו עליהן. זאת אומרת, הם מעולם האצילות, והם עברו מעולם האצילות לעולם שלנו. הם גם עברו את התהליך של הירידה מעולם האצילות, בריאה, יצירה ועשייה, אבל באיזשהו מקום הם נשארו באותה חוויה מרוממת של התמזגות מוחלטת כפי שהם היו בעולם האצילות. זה נשמות מאוד מאוד גבוהות, כמו שמתואר בקבלה, שזה כמו נשמתו של משה רבנו ורבי שמעון בר יוחאי שהזכרנו אותו בהתחלה. לא היה להם רגש? כל הרגש והסדר שלהם, הכל זה מתוך התמזגות מוחלטת באינסוף. זאת אומרת, יש להם התבטלות והתמזגות מוחלטת באינסוף. כל המושג של השכל והרגש בעולמות האלו, בריאה ויצירה, זה מקום של נפרדות. אני קיים ואני מבין, אני מרגיש, אני חווה ככה, אני חווה אחרת. בעולם האצילות אין את חוויית הנפרדות. שם יש התמזגות מוחלטת. הנשמות האלה, למרות שהם נמצאים פיזית בעולם הזה, הן מרגישות כפי שהן בעולם האצילות. הם באמת לא פה. הם פה, הם מתהלכים בינינו, אבל הם באמת לא פה. החוויה שלהם היא חוויה אחרת. הנשמות כמובן מאוד בודדות, יחידי סגולה. רוב הנשמות הן כן שייכות יותר לעולמות הנמוכים יותר, אם לעולם הבריאה, אם לעולם היצירה, אם לעולם העשייה. נשמות מאוד בודדות, אבל הנשמות האלה, למרות שהן קיימות, בעולם הזה, הגשמי, בעצם הן לא שייכות מבחינת הנוכחות שלהם בעולם הזה. עוד נקודה מאוד, מאוד מעניינת. מה היחסים, זה הקטע הבא, מה היחסים של הטוב והרע בכל אחד מארבע העולמות? נקרא את הקטע הבא, גם הוא מעץ חיים של הארי. אומר העץ חיים ככה, שימו לב לקטע הבא. היחס בין הטוב והרע, אולי לפני זה אני אקדים, יש מושג בקבלה שנקרא קליפות. שמעתם פעם על המושג? קליפות? מה זה קליפה? קליפה, כמו בצורה פשוטה, קליפה היא מכסה על הפרי, מסתירה על הפרי. ואני רוצה להגיע לפרי, אני צריך להסיר את הקליפה. אז קליפה זה כל הכוח שמסתיר על הטוב. הפרי זה כאילו הטוב, ויש כוח שמסתיר על הטוב. בשביל להגיע לטוב, אני צריך באיזשהו מקום להסיר את הקליפה, לקלף את הקליפה. עכשיו, יש סוגים שונים של קליפות. יש קליפה של תפוח, שאני יכול גם לאכול את התפוח עם הקליפה, זה לא כזה נורא, לשטוף אותו לפני זה. יש קליפות של תפוז, שכבר לא אוכלים את הקליפה של התפוז, אפשר לעשות עם זה אולי ריבה או משהו. יש קליפות כמו של אבטיח, או דלת, או... סבתא שלי שם הכל, כן. מה שאתה מבין, איך מסתדר. בסדר, יפה. אבל יש סוגים שונים של קליפות. אגוזים. מה? אגוזים. ריבת אגוזים מהקליפה שלי. תעשה מזה גם חמוסים. אז המושג קליפה בקבלה, שתמיד כתוב קליפה, הכוונה כוח שמסתיר. כוח שמסתיר על הטוב. שכמובן, בלי להיכנס כרגע לנושא הזה, שזה נושא בפני עצמו, למה הוא קיים ולמה אלוקים ברא את העולם, שיש בו מלא קליפות. ואז בקטע שאנחנו קוראים עכשיו, בואו נראה כמה קליפה יש בכל אחד מהעולמות האלה. ואז הוא אומר ככה, היחס בין הטוב והרע. וההפרש הוא שבבריאה, בעולם הבריאה,
הקליפה מועטת מן הקדושה ונפרדת ואינה נדבקת. זאת אומרת, כמה קליפה יש בעולם הבריאה? מעט קליפה. נגיד יש 5%, 10%, קצת קליפה. ביצירה, מה זה הקליפה הזאת? הקליפה זה הכוח של ההסתר. הכוח השלילי, נקרא לזה ככה. המקור לכל הדברים הלא טובים שיש בעולם, יש דברים לא טובים בעולם גם כן, נכון? קצת. לפעמים קצת הרבה. אז המקור לזה, איך זה קיים המקור, הדבר הזה? הוא קיים כי אלוקים יצר כוחות רוחניים שנקראים קליפות. שהם כוחות שמסתירים על הטוב, על הקדושה, על אותו אור אינסופי שמאיר בעצם. אם לא היה קליפות, אם אדם היה עושה מצווה, כל פעם שהיה עושה מעשה טוב, היה נכנס לו לבנק 3,000 שקל. כל פעם שהוא היה עושה מעשה לא טוב, היה יורד לו 3,000 שקל. היה בן אדם שהיה עושה מעשים לא טובים? לא היה, נכון? כנראה. זאת אומרת, כי היינו רואים בצורה הכי ברורה מה המשמעות של מה שאנחנו עושים. מה זה קליפה? זה כוח ההסתר. אני עושה מעשה טוב, אני לא רואה מה זה, לא רואה שזה עושה משהו מיוחד. אני עושה מעשה לא טוב, אני חושב לפעמים שאני מרוויח מזה. כאילו זה הדמיון, זה כמו דמיון כזה שמסתיל על המציאות. באמת בסופו של דבר זה לא נכון, כי כל מעשה טוב זה מביא תועלת עצומה גם לי וגם בעולם. מעשה לא טוב הוא מזיק גם בעולם וגם לי. הכוח של הקליפה זה אותו כוח של אסתר שכאילו מטשטש את המציאות האמיתית בעצם. אז השאלה, האם בעולמות הרוחניים האלו יש קליפות, ומה העוצמה של הקליפה שם? אז הוא אומר ככה, בעולם הבריאה יש קליפה, אבל קצת קליפה, קליפה מועטת. ביצירה, הקליפה והקדושה זה בשיקול אחד, ואינם מתערבים. זאת אומרת, במילים אחרות, הם באופן מאוזן. 50% טוב, קדושה, 50% קליפה. ובעולם העשייה, הקליפה מרובה על הקדושה, ומעורבים טוב ורע. עכשיו, לפי זה בעולם האצילות, מה קורה? 0 קליפה, בדיוק. אין קליפה בעולם האצילות. בבריאה קצת, ביצירה חצי, בעשייה הרוב. אבל שים לב למשפט הבא שהוא משפט מאוד חשוב, הוא מדגיש לנו את זה פה הארי במשפט הבא. בבחינת הלבושים, ולא בבחינת הכלים והעצמות, חס ושלום, והבן זה היטב ואל תטעה. הוא אומר לנו זה ככה, הזהרה, תיזהר לא לטעות ברעיון הזה שאמרנו עכשיו. כן, והבן זה היטב ואל תטעה. מה הולך פה בדיוק? מה הוא מדגיש לנו פה? מה הוא רוצה שלא נטעה? מה זה הלבושים? מה הולך פה? באמת, כל העולמות הרוחניים שאנחנו מדברים עליהם, אצילות, בריאה, יצירה, עשייה, אין בהם קליפות. אין בהם הסתרים. בעולם עצמו. אז מה, מקודם ראינו שכן, שבבריאה יש קצת, ביצירה יש חצי, בעשייה יש הרבה. אז הוא אומר ככה, בבחינת הלבושים, מה זה הלבושים? לבוש פירושו, מה יצא מזה? זאת אומרת, נגיד במילים פשוטות, בעולם הבריאה עצמו אין קליפה, אבל חוויה של עולם הבריאה עלולה להביא לקצת קליפה. חוויה של עולם היצירה עלולה להביא לחצי קליפה. מיד אני אסביר. וחוויה של עולם העשייה עלולה להביא לרוב קליפה. מה הכוונה? בואו ננסה להוריד במילים פשוטות שלנו יותר קל להבין. בואו נחליף את המילה קליפה במילה טעויות. טעות. כיוון שהקליפה זה כוח שמסתיר. כוח שלא מראה לנו את המציאות האמיתית. אדם שהוא בחוויית עולם האצילות, 0% שיהיה לו טעויות. אדם שהוא בחוויה של עולם הבריאה, 20%, 30%, זאת אומרת קצת אחוזים שהוא יטעה. אדם שהוא בחוויה של עולם היצירה, 50% שהוא יטעה. ואדם שהוא בחוויה של עולם העשייה, רוב האחוזים שהוא יטעה. מה בעצם הכוונה? נתחיל מלמטה למעלה. מהי חוויה של עולם העשייה?
מה אמרנו? מה העיקר בעולם העשייה? עשייה. עשייה, מעשה. איך תיראה עשייה בלי היצירה והבריאה והאצילות? זה משהו מאוד מאוד טכני. זה כמו נגיד אדם שהוא מאוד מאוד חומרי. הוא כל הזמן עסוק בחומר, אין לו רגש, אין לו הבנה. הוא כל הזמן עסוק בחומר, בחומריות של העולם הזה. אדם שהוא עסוק כולו בחוויה של עולם העשייה, שזה חוויית החומר, רוב הסיכויים שהבחירות שלו יהיו בחירות מוטעות. אנחנו כל החיים ניצבים מול בחירות, לבחור. לעשות ככה, לעשות ככה, פה ושם. כל אנחנו יודעים בצמתים, לפעמים גדולים, לפעמים קטנים בחיים, צריכים לבחור. ככל שאנחנו נעלה לעולם יותר גבוה בתוכנו, נחשוף בתוכנו מקום יותר מרומם, פחות סיכויים שנטעה. אדם שהמניע היחיד שלו, כמו שאמרנו, זה החומריות, זה העשייה, אז בעצם מה זה אומר? שהוא עושה רק דברים שמביאים לו איזושהי תועלת חומרית, שהיא תועלת מאוד חיצונית. מסתבר שאדם כזה, רוב הבחירות שלו, רוב ההחלטות שלו, יהיו החלטות שגויות, החלטות מוטעות. אדם שכל דבר בוחן במשקפיים של רגשות. מתחשק לי או לא מתחשק לי? בא לי או לא בא לי? אני אוהב את זה או לא אוהב את זה? לא, השאלה אם זה טוב לזולת או לא טוב לזולת, זה צריך לדבר. נכון, אבל בעולם היצירה, שזה עולם של רגש, עיקר הרגש זה רגש מה אני חווה. אם אני אוהב או לא אוהב. אם לי מתחשק או לא מתחשק לי. אדם כזה שזה המניע הפנימי שלו, אומר לנו העץ חיים, חצי חצי. זאת אומרת 50% שהבחירה תהיה בחירה נכונה, 50% שהבחירה תהיה בחירה לא נכונה. היום אני אלמד למבחן או לא אלמד למבחן? היום מתחשק לי אני אלמד, מחר לא מתחשק לי אני לא אלמד. לפעמים הוא יצליח, לפעמים הוא לא יצליח. 50%. עכשיו בואו ננסה להבין מה זה ברמה המרוממת יותר. אדם שבוחן את הדברים במשקפיים של שכל, של היגיון. לא בא לי ללמוד למבחן, אבל אני חייב ללמוד, כי עוד מעט יש מבחן, אם אני לא אלמד, אני לא ידע. אז למרות שלא מתחשק לי, אני אעשה את הדבר הזה, אני אשקיע את המאמץ הזה. אדם כזה, אז מסתבר שרוב ההחלטות שלו ורוב הבחירות שלו יהיו בחירות נכונות, כי הוא כאילו מפעיל פה איזשהו מנוע פנימי יותר מרומם, יותר נעלה. מנוע, כאילו, חוויה של שכל ולא רק חוויה של רגש, בלבד. עכשיו, שלא נבין לא נכון, אנחנו לא מזלזלים ברגש. הרגש הוא חשוב מאוד. חשוב שאדם יהיה רגשות. אבל אוי ואבוי אם הוא מונע רק על פי הרגשות. אני עושה רק מה שמתחשק לי. רק מה שבא לי. אתה יכול לחיות ככה, חיים כאלה. אבל אז, כמו שאמרנו, 50%, לפחות 50%, שאתה לא תעשה את ההחלטות הנכונות. כי הרגש הוא מאוד דינמי, הרגש הוא מאוד משתנה. ביום בבוקר אני עם מצב רוח, בערב אני בלי מצב רוח. פעם ככה, פעם ככה. ואז יכול להיות מצב שכאילו יש סיכויים גדולים, עד 50%, כמו שאומר העץ חיים, שהם שקולים, שכאילו המקום של ההסתר, של הקליפה, היא זאת שתתגבר. כן. אבל זה לא קצת כאילו, אני חושבת עליהם, תמיד אומרים כאילו, אני מסתכלת נגיד על עניין של אמונה, שזה דבר שהוא יותר, שתמיד אומרים, לא הכל צריך להבין, זה עניין של רגש, ואז מה אומרים שכאילו, אבל השכל הוא יותר גבוה מהרגש, וכאילו... האמונה פה בעצם זה האצילות. זאת אומרת, זה ההתמסרות שמעבר לשכל. וזה בעצם השלב הבא. שכל, אמרנו שרוב הבחירות שיהיו על פי השכל ועל פי ההיגיון, הם יהיו בחירות נכונות. אבל עדיין רק רוב ולא הכל. למה רק רוב ולא הכל? כי אחרי הכל גם השכל שלנו הוא שכל מוגבל. בואי ניתן דוגמה פשוטה. נניח שמציעים לי עבודה. אם אני בוחן את הדברים במשקפיים של רגש, מתחשק לי בעבודה הזאת או לא מתחשק לי? או יהיה לי כיף שם או לא יהיה לי כיף. כאילו זה כאילו המדד שגורם לי האם לקבל את העבודה או לא לקבל את העבודה. אז כמו שאמרנו, או שתצליח או שלא תצליח. או שהצלחת, לקחת פה על איזה הימור, או שלא. ואני בוחן את הדברים במשקפיים הגיוניות.
זה עבודה טובה, זה עבודה שתוביל אותי לטווח ארוך, אני יכול להצליח בה, זה מתאים לכישורים שלי, זה מתאים לזמנים שלי. כאילו ככל שאני בוחן דברים יותר במשקפיים הגיוניות, זה עדיין 50%. לא, לא. זה כבר יותר מ-50%. הפסיקה להגיד לו, עדיין לא, אולי עולה מעל 50%, אבל... נכון. זה עולה מעל 50%, אבל זה לא יהיה 100%, אני מסכים איתך. כמו שאומר, כמה זה אולי כבר תלוי, כל אחד, יכול להיות 60%, יכול להיות 90%, כן. נכון. כן, רק כדוגמה. כן. אבל לפעמים זה מתמזג, הרגש, ולפעמים אתה שכלית מבין שזה נכון לעשות, אבל רגשית אתה לא בא לך לעשות את זה, אז יש לך קונפליקט, אז מה קורה במצב כזה? שוב, הכל העניין באיזונים, זאת אומרת, אם זה דבר שאני כל כך לא רוצה אותו, שאני לא אצליח בו, כי אני כל כך לא רוצה. זאת אומרת, אני מאוד לא רוצה את זה, וזה יגרום לי שאני אעשה את זה בצורה לא נכונה כבר, בצורה לא טובה. אז פה צריך לקחת את השיקול הזה. אבל אם, אוקיי, לא מתחשב לי כל כך, אבל אני צריך טיפה להתאמץ, ואולי בהמשך אני כבר אתרגל לזה, אז כן צריך להגביר פה את השכל על הרגש. זה מהביטוי שנקרא, שמוח יהיה שליט על הלב. צריך שיהיה לב, אבל צריך שכאילו הוא יהיה מונהג על ידי המוח. כן, אומרים שמלך, מה זה מלך? מוח לב כבד. כאילו, השכל הוא מנהיג אותו, אחר כך זה יורד ללב, ואחר כך כבד. הכבד מבטא את המעשה, כאילו. מה שבפועל העשייה. על העשייה שיש לה מניע רגשי, וקודם לאיזו הבנה שכלית, היא עשייה כאילו שלמה. אבל מה שאנחנו בעצם רואים, שהיא כמעט שלמה. יש גם את המשפט הזה של אל תטור אחרי לבבך ואחרי עיניך, שזה שונה הרבה פעמים מהאמירות של החול, תלך עם הלב שלך, יש את העניין הזה, ופה ביהדות זה משהו יפה שאומרים לנו כל מעשה במחשבה תחילה. המוח הוא צריך להיות, השכל הוא צריך להיות המנהיג, אבל זה כן, כשמדברים על מלך, מה שאני מבין, זה צריך להיות כן מסונכרן עם הלב והכבד, שזה המצפון. אם יש סתירה מאוד גדולה בין השכל לרגש, זה גם עוד... נכון. זה לא שאנחנו לוקחים את הרגש, עושים אותו בשק וזורקים אותו למים. זה לא הולך ככה. לוקים בא לנו רגש כי הוא רוצה שנפיק גם את הרגשות. כמו שאמרנו, עולם היצירה זה חלק מהעולמות שהוא ברא. אנחנו עברנו בעולם היצירה ומשם הגיעו הרגשות שלנו. אבל אותם רגשות הן צריכות מונהגות על פי השכל. אבל גם, אנחנו כולנו יודעים ומכירים את הדבר הזה, שגם אדם שתכנן את עצמו בצורה הכי מדויקת, ולקח את כל השיקולים, ואיזה הוא חכם הרואה את הנולד, ותמיד יסתכל לטווח ארוך, גם אנשים כאלה יכולים לטעות. נכון? הרבה פעמים עשינו את כל המדדים ההגיוניים, השכליים, בדקנו את עד הקצה שאנחנו יכולים, ובאיזשהו מקום לא הצלחנו בסוף. למה? זה מה שראינו פה בעץ חיים, שבבריאה, שזה עולם השכל, אמנם הקליפה היא מועטת, אבל היא עדיין קיימת. אמרנו שקליפה זה כמו הטעות. הטעויות עדיין יכולות להיות קיימות. אז מה צריך פה באמת? כאילו, מה המקום שמעבר לשכל? זה... לא. ההתבטלות לבזם, האמונה אולי. אז עולם האצילות, עולם האצילות, כמו שאמרנו, זה אותה התמסרות שמעבר לשכל. זה כמו שנגיד, שעולם האצילות זה כמו שנגיד הערכים שיש לבן אדם. לפעמים בשביל הערכים הוא יעשה גם כן דברים שבשכל הם לא הגיוניים. הוא לא יוותר על הערכים שלו, והוא מוכן להקריב אפילו אפילו שהוא מבין שזה כאילו עלול להזיק לו, אבל הוא לא יעשה את זה אם הוא בעצם מאמין שהערך הזה הוא ערך מוחלט. זה סוג של התמסרות לדבר, אפילו מעבר לשכל. אם ניתן לזה עוד דוגמה פשוטה. נגיד בחירת בן זוג. כן? אחד מהדברים שכל אדם עובר אותם בחיים, במהלך החיים. איך תראה בחירת בן זוג מתוך חוויה של עולם העשייה? רק של עולם העשייה. שמענו, עולם העשייה זה עולם של חומר. נניח שיהיה עשיר, כן, שיהיה כסף. יפה. איך ייראה בחירה של בן זוג מתוך מקום של עולם היצירה? מתוך מקום של הרגש. שנאהב אותו. מתחשק לי, בא לי, יש לי אהבה, יש לי...
עכשיו, זה מקום מצוין, צריך את המקום הזה. אבל מה יקרה אם בשכל, בהיגיון, אני מבין שהקשר הזה הוא קשר שלא יצליח? כי אנחנו כל כך שונים, נגיד בהשקפות עולם, בצורת ההתנהלות, אבל הרגש סוחף אותי, ההתלהבות מושכת אותי כרגע, אבל אני בהיגיון שלי מבין שהדבר הזה לא נכון או לא טוב. כמו שאמרנו באחוזים, כמה אחוזים שקשר כזה יצליח? 50-50. 50-50. או שתצליח, או שלא תצליח, או שבסוף יצליח, או שלא. אם הבחירה היא בחירה מתוך היגיון, מתוך שכל, אני באמת בודק שיש מחנה משותף אמיתי, יש תקשורת כמו שצריך, אני כאילו בודק את הדברים לא שאני מוותר על הרגש, לא שאני אומר, אוקיי, אני כמו מכונה, אני, כן, במחשבים אתה לוחץ א' ב' ג' אני מקבל תשובה. זה לא, כן, זה לא הולך ככה, אתה כן, צריך שגם יהיה פה את נטיית הלב, את המשיכה הרגשית, אבל אני לא כאילו מחליט רק על סמך זה. אני מפעיל פה איזשהו מנגנון יותר מרומם, יותר נעלה, של הבנה, של שכל, של בחינה אובייקטיבית ככל שאפשר, של הדברים. האם זה מתאים, האם זה לא מתאים. קשר כזה, הרבה יותר סיכויים שהוא יצליח. כי רגש הוא מאוד דינמי. הוא עלול להשתנות. כשאין בסיס אמיתי, הגיוני, אובייקטיבי לקשר, הרגש הרבה פעמים יכול להשתנות. היום אני מרגיש רגש כזה, מחר אני יכול להרגיש רגש אחר. ואם הבסיס הוא לא בסיס איתן, אז הרגש, פתאום אני יכול להישאר בלי כלום בסוף. גם בחוסר התאמה, וגם בלי רגש. לא, יפה. אז מה זה עולם האצילות? מה תהיה המדידה של עולם האצילות במקום הזה? איך תראה בחירה בבן זוג? מה? זאת אומרת, חוץ מזה שאני גם בודק האם אנחנו מתאימים או לא מתאימים, האם תקשורת או לא תקשורת, האם יש לנו ערכים משותפים, האם שתינו ביחד נעשה יותר טוב בעולם, כן? האם נעשה את השליחות האלוקית שהנשמה שלנו קיבלה, נוכל לבצע אותה? אני מכניס פה מימד של כאילו איזושהי התבטלות, התמסרות למשהו שמעבר. כאשר אני מכניס גם את המימד הזה, אז באמת אפשר להגיד שיהיה אפס טעויות. למה? שוב, אנחנו בני אדם. אבל באיזשהו מקום כאילו את השמירה הזאת מלמעלה, שבאמת הבחירה להחלטה תהיה החלטה נכונה באיזשהו מקום. אז זה בעצם 4 מימדים של 4 עולמות, שהם קיימים בעצם, כמו ששמנו לב, בתוך כל אחד מאיתנו. ואנחנו רואים את הסדר ואת התהליך של העולמות, אנחנו בעצם מבינים שככל שהעולם הוא יותר גבוה ויותר מרומם, אז ההחלטות והסיכוי לטעות יהיה סיכוי נמוך יותר בעצם. והנשמה שלנו עברה את כל אותם רבדים של 4 עולמות. וכיוון שהיא עברה את כל 4 העולמות בכל אחד מאיתנו, וזה צריך לזכור, יש את כל 4 המימדים האלה. אין בן אדם שיש לו רק מימד אחד. כי כל נשמה עברה את כל 4 המימדים. השאלה, איזה מימד הוא יותר בולט? איזה מימד הוא יותר גלוי? איזה מימד הוא פחות גלוי? והשאלה גם איזושהי עבודה פנימית האדם עושה עם עצמו, כדי לחשוף בתוכו איזושהי רובד פנימי, עבודה פנימית, שבעצם תעלה אותו למקום יותר מרומם, למקום יותר נעלה. זה אפשרי? בטח. לעלות בעולמות, כמו שאמרנו, זה לא לעלות בקילומטרז, זה לגלות בתוכנו רבדים יותר עמוקים. ופה אתה נותן לנו סולם של... כן, נכון? על ידי המודעות, על ידי א' שאנחנו לומדים את הדברים, יודעים עליהם, אנחנו מנסים למצוא את הדברים בעצם בתוכנו. יש שאלות? ניתן עכשיו זמן לשאלות. דווקא מה שאמרנו בהתחלה, לגבי השינוי שנעשה בתורת הקבלה, שהתחילו ללמוד אותה הרבה, ושעכשיו יש טעם לכך, בגלל שבעבר לא היה צורך. אני חשבתי שיותר שזה עומד בפני עצמו, כמו בהקבלה לתורת המוסר לדוגמה, כבר בספרים שנכתבו לפני המון זמן, הייתה ביקורת על זה שלא לומדים לדוגמה מוסר, למרות שהיא כוונה גם כלפי מי שכן שומר מצוות, ואפילו כן מקיים את המוסר הזה, אבל לא לומד אותו.
למה בעבר הם למדו את תורת הקבלה באופן נרחב? כאילו, כדבר בפני עצמו. בלי קשר לשאלה אם... כן, בלי קשר לשאלה אם לא מקיימים או שכן מקיימים, לרמה הרוחנית. אז כמו שאמרתי בהתחלה, עכשיו אחרי שאמרנו את השיעור הזה, אנחנו יכולים יותר להבין מה שהתכוונתי. פעם אנשים באופן טבעי ידעו להתנהל נכון. באופן טבעי. העולם היה עולם פחות משוגע מהעולם שלנו. פחות בלבולים. לכן אנשים באופן הכי טבעי ידעו לבחור נכון, כמו שאמרנו, מהשכל, מהרגש, לדעת את האיזונים הנכונים. היום בעולם כאילו החומרי יותר שיש לנו כיום, בדורות שלנו, אז קשה לנו לפעמים, מרוב הבלבולים של העולם הזה, למצוא באופן טבעי את אותם מקומות בתוכנו. לכן כאילו, בגלל שבאיזשהו מקום העולם הוא עבר תהליך של חומריות יתר, היה צריך גם לתת איזון, מקביל לזה בעצם, לאזן את זה. והאיזון זה בעצם הגילוי וההתפשטות של תורת הסוד ותורת הקבלה, שכאילו נותן לבן אדם את הכלים הרוחניים, למרות אותם בלבולים, למרות אותם קליפות, כמו שהגדרנו, שמתגברות, להבין את הדברים ולהסתכל עליהם בצורה הנכונה. ודברים שפעם היו יותר טבעיים, היום צריכים בשבילם ללמוד ולהעמיק ולדעת אותם. אז זה לא היה מצווה כמו לימוד תורה, זאת אומרת משהו שהוא כאילו תמיד, כאילו, גם אם אתה יודע, גם אם אתה לא יודע, גם יש לך... שוב, כמו שאמרנו, תלוי באיזה דורות, היו דורות שבכלל לא ידעו מזה, רק יחידי סגולה. רק אנשים בודדים בכל דור למדו את התכנים האלה והעבירו אותם דור אחרי דור. וזה היה תהליך הדרגתי של התגלות מסוימת, התגלות עוד יותר, עד שבעיקר... אני חושב שזה לא מתוך, זה שמתוך לפני הרבה מאוד דורות, מבחינה אינטלקטואלית הם לא יוכלו להביא את הדברים האלה. היום אנחנו יותר מתפתחים, יותר לומדים, הידע הוא הרבה יותר רחב, ואז אנחנו מסוגלים כן לקלוט את הדברים שאז לא ידעו לקרוא ולכתוב, מבחינה אינטלקטואלית, מבחינה שכלית, הם לא הבינו את הדברים האלה, לא יכלו להבין. היו ממש יחידי סגולה שכן יכלו, אותם למדו, והם העבירו את זה מדור לדור, לאותם אנשים שיחידי סגולה שהבינו. היום זה יותר רחב, היום יש הרבה יותר סטודנטים, יש הרבה יותר לומדים, יש תורה. טוב, תראה, גם בחלקים האחרים של התורה יש עומקים מאוד מאוד גדולים, וזה תמיד היה, זה לא... אבל לא כולם למדו את זה. נכון, אבל היה אפשר, זה היה נגיש לכולם. כן, אבל אי אפשר היה ללמוד את זה. גם, עוד פעם, גם שם, יחידי סגולה, טוב, בסדר. טוב, תודה רבה לרב מאיר. מי שלא רשם את עצמו יכול לרשום פה, אני אסביר לכם למה העברתי את זה, זה לא שאנחנו נקבל מלגה או משהו, אולי נקבל אחד, אבל פשוט אני רוצה להודיע לכם מתי השיעורים הבאים. עכשיו, אם לא ישתנה כלום, אז יום רביעי הבא ב-5:30, אותו שעה פה. יש אפשרות להקדים את זה אולי ל5:15 אפילו קצת? למישהו פה זה לא טוב 5:15? אם למישהו רוצה איתך? 5:15? אפילו 5, כאילו... טוב, לא? אף פעם זה לא הולך ככה. לא, בטוח שלא טוב. לא, אבל האמת היא שאתה יכול לבוא, אתה יכול להיכנס רבע שעה אחר כך. קודם כל, תודה רבה. שפעם הבאה אתם יכולים להביא עוד אנשים שלא היו פה. מה זה אומר בינתיים? בינתיים הכוונה במקום באמצע. בינתיים זה כמו באמצע, נשאר חלל באמצע. בינתיים זה אומר באמצע. כן, זה לא כמו בינתיים שלנו שכאילו זמני. כן. בינתיים הכוונה באמצע.